הנה, זאת הבחורה שדיברתי עליה, חנה גרוסמן. היא בת 23, 24, מילואימניקית כמובן. באזרחות היא מזכירה רפואית בבית חולים מאיר. לא יצאה הביתה לאפטר מאז המלחמה. באמת, הייתה העובדת הכי יעילה שלנו. לא התמוטטה. מה המיוחד בזה? הרי הן עבדו כמו נמרות הבנות. היו בעיות. הרבה בנות ספגו אליהם קרב מהחיילים. כמה מהן הפסיקו לתפקד. נפלו מהרגליים. אבל האם זה נחשב קו האש הראשון, דוקטור? זה חלק מהכותרת של הכתבה. בוודאי. חנה הגיעה לרפידים כבר ביום ראשון בצהריים, עוד כשהתארגנו. אחרי שכל העניין על הגשר נרגע, שאלתי עליה. ומישהו סיפר לי שהיא ואחד המילואימניקים שלנו, מהמחלצים, היה להם רומן במלחמה. רומן במלחמה כאן? בוא, קח אותה. זה לא המקרה היחידי. לדעתי, יש לך סיפור. כתבת שער. תודה רבה, דוקטור. תראי, קשה לי להיזכר במשהו מאוד מסוים עכשיו. בין מאות הפצועים שעברו תחת ידייך, את יכולת לזהות מישהו מוכר? לא, אני השתדלתי לא להסתכל לפרצופים, לא לחטט בפתקים, לא שאלתי, אתה מטבעון? אני גרה שם, זאת אומרת גרתי. איפה הייתי? לא לברר בפתקים. וחברים? וחברים טובים מהכיתה, מהמחזור? היה בחור אחד שהגיע לכאן פצוע, אבל לקחו אותו מיד לארץ. למה כל כך הרבה תמונות? מה את הולכת לעשות כשתשתחררי מהמילואים? תראי, אני לא יודעת אם זה לעיתון. אני מתחתנת. ועוד איך שזה לעיתון. קח אותה בפרופיל. עם מי? עם מוסי. מוסי. איפה הוא? אנחנו נצלם אתכם יחד. הוא לא כל כך פה עכשיו, הוא יצא לאפטר לפני כמה דקות. רק רגע. ואחרי 3 שבועות שאתם מכירים, אתם באמת מתחתנים? 4. לא סיפרת לי שיש לך חברה בארץ. זה לא היה רציני. במלחמה חשבתי שזה נגמר, שאני אוהב אותך, רק אותך. אני ראיתי אותה פעם? כל הדרך חזרה ניסיתי לארגן דברים בראש. מלחמה, כל החרא. נפגשנו. אני לא יודע. ולמעלה הרגליים משכו אותי לאורנה. מה זה יכול להיות על הבוקר? דיברו על כוננות ספיגה? לא, מתאמנים 203. זה היה כמו שחזרתי מאירופה. בפעם הראשונה אחרי הסדיר. עשיתי תוכניות במטוס, אמרתי, סוף כל סוף הגיע הזמן שתתחיל לארגן את עצמך. וככה זה היה גם... אתה לא סיפרת לי שאתה היית באירופה. את מבינה, ככה זה היה גם עכשיו, לפני 3 ימים. כשחזרתי ראיתי מלמעלה את חוף שרתון. אתה מודל שפם? כן. ואמרתי לעצמי, זהו, אני פותח דף חדש. ובאתי הביתה, וההורים... וחיכו לי המון טלפונים היסטריים מאורנה. והלכתי. אני נשאר איתה. אני מאחר לשמירה.
שלום. מה שלומך? בוא כבר. חנה. שלום. תגידי, זה באמת נכון? קחי את המזוודה. טוב? היו טלפונים? אמא שלך צלצלה. את רוצה כדור נגד כאב ראש? לא, תודה. סידרתי לך את החדר. תראי מה יאקי שלח לי. מזלג. זה יפה. יש לו טעם טוב. עושים דברים יפים באפריקה. תגידי, מוסי בחור יפה? שנייה, אני מביאה לך מגבת. אני לא יודעת למה יאקי לא מגיע. אולי מלחמה תעשה לו משהו. הלו, אמא? כן, אמא, היא רשמה את מה שאמרתי לה. כן, אני אוהבת אותו. לא יודעת. אמא, מה שלום אבא? כן. לא, אני אספיק לנוח, יש לי יומיים. אמא, תשלחי לי את הפלנל המשובצת שלי. לא, אני בטח אבוא עוד איזה שבועיים. כן, אני אגיע הביתה. אמא, אל תתחילי עם זה. אל תתחילי עם זה, בבקשה. טוב. טוב להתראות, אמא. כן, כן, להתראות, ביי. ביי. הבן של השטרקמנים נהדר. הוא לא רצה לספר בדיוק. אנחנו טמבליות. את, ומוסי, ואני ויאקי מתחתנים. אמא ואבא יהיו מבסוטים. בכיף. ונעשה חתונה, ונשיר, ונרקוד, ויהיה לנו שם עוגות של חתונה. כאלה עם המון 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 מדרגות של קצף כאלה. ולמעלה... מתי החתונה? יאקי. יהיה בסדר. תרים את הרגל. זהו. תודה רבה, ג'ינג'ית. לכמה יצאת? 48. קרואה? ככה.
שקט אצלכם עכשיו, לא? איך היציאות אצלכם? המג"ד פלח. משחרר קודם כל את המושבניקים. היום היה התור של שמחוני לצאת. פעם שנייה. והוא ויתר ברגע האחרון. איך היא מחזיקה? הפסקתי לעשן. למה? לא יודע. אני... בקרב על חמוטל, הוא אמר ברשת הקשר, שאם הוא יצא מהקרב הזה חי, לוקח את הטנק, שם פאנל, נוסע הביתה. מה זה פאנל? לוקח את הטנק, שם פאנל, נוסע הביתה ועושה ילד. אז הוא טס בבואינג לארץ וחזר אחרי יום. וילד? שום דבר. חנה מתחתנת. כן, עם טייגר? לא, משהו חדש. הם הכירו במלחמה. ילדה, הוא אפילו לא שווה ג'ינג' אחד שלך. הוא מותק של בחור, אבל היא לא מדברת עליו. אני מקווה שלא נפלת שוב. בוא לאמבטיה. נפלת? תישארו. טוב, נו, לא חשוב. הלו? הלו, מי זה? הלו, גברת עמיהוד? אל תגידי לי. הוא לא מת, הוא פצוע. לא, אני רוצה לראות אותו. כבר שבוע לא קיבלתי מכתב. תשמעי, גברת עמיהוד... מה? אני רציתי... מה? ידעתי שזה יבוא. גברת עמיהוד, אני ראיתי אותו היום בבוקר בסיני. את בטוחה שזה הוא? כן. כן, כן. שאת ראית אותו? את מכירה אותו? אני ראיתי אותו... את לא משקרת. אל תשקרי. אני ראיתי אותו היום בבוקר, ליד השקם. הוא מרגיש טוב, הוא ביקש למסור לך. מי את? מי את? אני אחות, מילואימניקית. הוא פצוע. ידעתי שהוא פצוע. רק רגע, לפחות הוא פצוע. גברת עמיהוד, אני ראיתי אותו ליד הטרמפיאדה, בסיני הבוקר. אני לא יודעת איך להודות לך. עשית מצווה. תודה רבה. הלו? ישראל, ישראל, בטח בהשם, עזרם ומגינם הוא. ישראל, ישראל, בטח בהשם, עזרם ומגינם הוא. ישראל, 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 בטח בהשם.
ישראל, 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 עזרם ומגינם הוא. ישראל, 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 בטח בא השם. ישראל, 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 עזרם ומגינם לא צריך. תודה רבה. עכשיו מה? רוצים משהו מיוחד? אולי משהו מהשלושה ערים? כן? יש לי שיר דווקא יפה מהשלושה ערים. שרתי אותו סולו. בני? טייגר? טוב, אז אני אעבור לביתן אחר. אז תהיו בריאים ולהתראות. טוב, שלום. הופה. מילואימניקית בחירה. אהבה בצל הפגזים. מה שלומך? דוקטור אדלר ומוסי, כולם מוסרים לך דרישת שלום. מרגישה בבית, אה? מה, באתי לבקר אותך. למה? פעם ראשונה שאני רואה אותך בלי מדים, מאז ומאופרת. באמת, אתה יכול לוותר על זה, אני מכירה את זה בעל פה. העיתון של הביתן. אני מוכרח להקריא לך משהו. האם אהבתם? אני מתכוונת ממש בלילות של המלחמה. היינו נפגשים, אומרת חנה. כמה שאפשר, פגישות מהירות. ואני ממשיכה לשאול. האם בכל הדרמה הזאת הצלחת לשמור על נשים? תגיד לי, אתה ידעת לאורנה, לא? ירדתי למטה בלי כלי איפור, בלי כלום. עשיתי טוש פעם ביומיים, 3. ישנתי כמו כולן בכל מקום זרוקה. אני כמו בדואיות, חנה כמו בדואיות. מה שלומך? ככה. מה שלומך? ככה. תראי, אני אפילו אם רציתי לספר לך. עניין שלכם. אתה יודע, אני מכירה פה איזה אחות מהמחלקה שלך. והיא אמרה לי שאתה יוצא עוד מעט, אתה יודע מזה? כן? את בסדר, חנה. את בסדר. עשית מצווה. שום מקום. כן? איזה לא כיף אבל. תעזבי את כל מה שאמרתי לך. אני אוהב אותך. אני אוהב אותך ואני רוצה אותך.
אנחנו מתחתנים. עשיתי טעות, אנחנו מתחתנים. תסתכלי אליי, אנחנו מתחתנים, אני רוצה שנתחתן היום. את מבינה? מה את אומרת? נו, מה את אומרת? אנחנו מתחתנים היום. אל תסתכלי עליי ככה, תגידי לי משהו. תגידי לי משהו. מה? אני לא יודעת. אני אוהב אותך. אני אוהב אותך ואני רוצה אותך. אנחנו מתחתנים. אנחנו מתחתנים היום.